האם יש מימד על טבעי? עולם מעבר לזה שאנו מכירים? האם יש חיים לאחר המוות? האם קיימים מלאכים? האם החלומות שלנו יכולים להכיל מסרים מן השמיים? האם אנחנו יכולים להאזין על הסודות העתיקים של אל-טיווי? האם ניסי רפואה אמיתיים? סיד רות בילה יותר מ-35 שנים בחקר העולם הזר של אל-טיווי. הצטרפו לסיד לפרק הזה של זה אל-טיווי. מה קורה בשרלוט? אתם קבוצה מרגשת של אנשים. ברוכים הבאים לעולם שלי, שבו זה באופן טבעי על טבעי. לא הייתי רוצה להיות בעולם אחר כלשהו, והמקום אליו אנו מגיעים בהיסטוריה, עדיף לכם שזה יהיה באופן טבעי על טבעי. אם כבר מדברים על היסטוריה, איך הייתם רוצים לקבל את העיתון החודש הבא היום? האם זה ישנה? האם זה יעשה את כל ההבדל בעולם? יש לאורח שלי ידע התגלות כזה שהוא יודע על המלחמה הבאה. הוא יודע, וזה כתוב. זה לא רק שהוא שמע קול. זה כתוב בדבר האלוהים. איזה עמים הולכים להרס? איזה אומות ישרדו? מה הולך לקרות? ואני רוצה לברר על זה. אנחנו מיד חוזרים. האורח שלי, ג'ון מקטרנן, הוא חזרה לעבר. מה שאני מתכוון בחזרה לעבר הוא, זה שהוא ממש נביא תנכי שנמצא בסביבת היום. אני מתכוון, הוא מזכיר לי מישהו כמו ירמיהו, כי ממש לפני ה-11 בספטמבר, מה קרה בתוך אחת, ג'ון? סיד, אני ידעתי שמשהו נורא עומד לקרות. הייתי בתפילה. זה היה כמו אימה שהשתלטה עליי כשבועיים לפני 11 ספטמבר. המשקל הכבד הזה. ולא הייתי מופתע, לא ידעתי באופן ספציפי שמרכז הסחר העולמי הולך להיות מותקף. אבל ידעתי ברוחי שמשהו גדול עומד לקרות. ובחודש ינואר 2012, אותו סוג של תחושה מבשרת רעות באה לך שוב. אבל זה היה שונה הפעם, זה נשאר. כן, סיד, כן. ברגע שלוח השנה השתנה, ברגע שנכנסנו לשנה החדשה, זה היה מוזר. הסתכלתי קדימה לקראת הקיץ והסתיו של 2012, והייתה לי תחושה מבשרת רעות כזו. אבל זה היה כמו בדרגה נמוכה, זה לא היה אינטנסיבי כמו ב-11 לספטמבר, אבל זה לא עבר השנה, זה כל הזמן מעליי. אוקיי, 11 באוקטובר 1987. אתה מתעסק בעניינים שלך, מדליק את הטלוויזיה, אתה רואה עצרת ענק של הומוסקסואלים, ענקית בטלוויזיה. קח אותי משם. ובכן, לא הייתי מודע שזה מתרחש, וזה היה כמו נשיכה בכל הטלוויזיה, ואני רק קמתי, זה סוג של הרגיז אותי לראות דברים כמו תודה לאל שאני הומו. היה להם שלטים גדולים וכל מיני דברים כאלה. אז קמתי וקיביתי את הטלוויזיה והלכתי משם. מעולם לא חשבתי על הפשר לפני האדום. מעולם לא חשבתי לזעוק אליו ברחמים. מעולם לא חשבתי שישפוט את הארץ בגלל זה. ומה קרה אחר כך? מיד אחרי זה, שוק המניות החל לקרוס. הייתה לו התרסקות באחוזים הגדולה ביותר של השבוע בשוק, בהיסטוריה. אז ביום השני הבא, היה לנו התרסקות הגדולות של 508 נקודות והשוק לקה בשליש. ואלוהים דיבר אליך על הוידאו שראית בטלוויזיה. כן, סיד, הוא דיבר. צפיתי בטלוויזיה, עמדתי בסלון, והשפה של שדרן החדשות ממש רעדה. יכולתי לראות את זה. זה הזז למעלה ולמטה ככה, והוא אמר, האם זה הולך להיות תחילתו של עוד שפל גדול? האם הכלכלה הולך להתמוטט? ומיד היה לי כמו חזון של השבוע קודם לכן כאשר צפיתי באירוע בוושינגטון.
ולאחר מכן שמעתי צלול את קולו של אלוהים. זה לא היה מבחוץ, זה היה מבפנים. אבל ממש ניהלתי שיחה. ובא האדון שם את שניהם ביחד, ממש בראש שלי. שבוע שזה קרה בשבוע שעבר, ההתרסקות שוקה מניות, והוא אמר, הדין היה על הארץ, ואני לא פחדתי מפניו, לא הבנתי את קדושתו. עכשיו, המחקר שעשית, המחקר שג'ון מקטאנן עשה, אני יהודי, אני יודע הרבה על ההיסטוריה שלי והעם שלי, אני יודע הרבה על התנך, אבל אני אף פעם לא ראיתי את החומר שג'ון מקטרנן אסף בהקשר היהודי-אמריקאי הישראלי ואת הברכות של אלוהים כתוצאה מזה. בקצרה מאוד, ג'ון, ספר לי על ג'ורג' וושינגטון והקשר היהודי שלו. ג'ורג' וושינגטון אהב את העם היהודי. ראש המטה שלו בזמן המלחמה היה יהודי, והרופא האישי שלו היה יהודי. ובאמריקה בכלל, אמריקה הקולוניאלית, זה לא היה פגם להיות יהודי. היהודים הגיעו לגבעים גדולים. הם היו חופשיים לחלוטין, והם כתבו על זה. הם כתבו על איך הם היו חופשיים. היו שבע קהילות יהודיות באמריקה, ובשנת 1790 הוא כתב מכתב לכל קהילה, ושתיים בפרט, אחת לסוואנה, ג'ורג'יה, והשנייה לניופורט, רוד איילנד. הם היו פנטסטיים. אני אסכם אותם בקצרה. בעיקרון הוא חיבר את הפיכתה של אמריקה לאומה עם אלוהים הקדוש של ישראל, כי ישראל שיצאה ממצרים לארץ המובטחת. הוא עשה את זה ישר, למעשה הוא ציטט את תהילים למד ג' 12. אשרי הגוי אשר אדוני אליו. עכשיו, היו ברכות באמריקה בגלל החופש המדהים הזה שניתן לעם היהודי שם. אתה הזכרת בסוף 1800, היו פוגרומים ברוסיה, ויהודים נרדפו. איזו מדינה פתחה את זרועותיה ליהודים? ארצות הברית. אבל הדבר שכל כך מפליא אותי הוא שהנשיא רוזוולט היה על... ספר לי בקצרה, מה הוא עשה ומה קרה לו? הנשיא רוזוולט נפגש עם מלך סעודיה במצרים, והיה להם פגישה ליום אחד. וכתוצאה מהמפגש, סעודיה הסכימה לעשות עסקאות דלק מיוחדות עם אמריקה, ושאמריקה תגן על סעודיה. זה מה שההיסטוריה הרשמית אומרת. אבל גם מחובר עם זה, הנשיא רוזוולט הסכים למלך שהוא לא יאפשר הקמה מדינה יהודית בפלסטין. אז זה היה באמת, אני רואה את זה כשאני מסתכל על ההיסטוריה, בדעתי אין ספק שהנשיא רוזוולט מכר את התוכנית הנבואית של אלוהים, שאמריקה הייתה חלק ממנה, להקמת עם ישראל, ומכר את זה תמורת דלק. ומה קרה זמן קצר לאחר שהוא עשה את זה? ובכן, סיד, היה מכתב ממלך סעודיה לרוזוולט לסיכום הפגישה שהתקיימה בחודש פברואר. מכתב היה מיום ה-10 במרס 1945, והוא אמר דברים שלא יאמנו על העם היהודי. הוא למעשה השווה אותם לנאצים. הוא אמר שמדינת ישראל, מדינת ישראל בפלסטין, תהיה כמו הקמת מדינה נאצית. וחייו נלקחו כמה זמן לאחר המכתב זה? מה שקרה הוא שרוזוולט הגיב למלך ואמר, לא, לא, אמריקה לא הולכת לאפשר מדינה יהודית בפלסטין. מכתב זה תוארך ל-5 באפריל 1945. רוזוולט מת ב-12 באפריל, בדיוק שבוע לאחר מכן. ונחשו מי תפס את מקומו. שמו היה טרומן, שאימו לימדה אותו מילדות לאהוב את העם היהודי וישראל. ואם הרי טרומן לא היה הנשיא, אולי ישראל לא הייתה מגיעה לידי קיום. ושאני לומד היסטוריה, ואני מבין את מצב הרוח של אמריקה, אני חושב שהרי טרומן הוא כנראה האדם היחיד שהיה תומך בהכרה במדינה ישראל. אוקיי, שאנחנו חוזרים. הטעות הגורלית של אמריקה. אנחנו כבר חוזרים לזה על טבעי.
מותק, זה פה. הערכה ללימוד העל-טבעי סוף סוף כאן. עכשיו אנחנו חוזרים לזה על-טבעי. שלום, סיד רות כאן עם ג'ון מקטרנן. אגב, אתם בקהל האולפן, אתם נהנים מהלימוד הזה? גם אני. האם אתם נהנים מהלימוד הזה? אני חייב להגיד לכם, יש עובדות שאני לומד שאני אף פעם לא ידעתי. לדוגמה, אלוהים התחיל להראות לג'ון מקטרנן שהיה קשר מובהק בין הדברים שאמריקה עושה נגד ישראל ומה שהעולם קורא לו אסונות טבע. שוק המניות יורד, רעידות האדמה, סופות טורנדו, ולמשל, ספר לי על מה שקרה לנשיא בוש האב וביתו ולמה. ובכן, זה סיפור מדהים. הנשיא בוש האב, לאחר מלחמת המפרץ הראשונה, החליט שהוא רוצה תוכנית שלום כוללת במזרח התיכון. והוא מרכז את זה סביב חלוקת ארץ ישראל, הקמת מדינה פלסטינית וחלוקת ירושלים. שזו הפרה בוטה של דבר אלוהים. יש פסוקים רבים המזהירים לא לחלק את הארץ, אלוהים ישפוט. למשל, יואל ג' הוא אחד המקומות האלה. כן, יואל ג' פסוק 2 אומר כי מפורש שאלוהים ישפוט על הפגיעה בעם היהודי ולחרוקת הארץ, ושהוא דווקא ישפוט את העושים את זה. והאם זה לא מדהים? זה אומר במפורש ביואל ג' שהאומות ישפטו. וזה אומר על חטא אחד ספציפי, חלוקת הארץ שלי. במילים אחרות, אלוהים אומר שהארץ הזו היא לא של העם היהודי. הארץ הזו היא לא של העם הפלסטיני. לדבריו, אדמתי. זאת הארץ שלו, הבנתם? עכשיו, הוא סידר חריכה ארוכת טווח עם העם היהודי בארצו. זה נדר. ובתהילים כ"ה פסוקים 8-11 אומרים, אני אלוהים חקרתי את הארץ. הוא לא אומר חכירה, הוא אומר, אני נתתי את הארץ לעם היהודי, ויש לו שלוש שמות תואר. וזה בטח חשוב שהוא אומר את זה בשלושה דרכים שונות. לעולם, אלף דור וברית עולם. אוקיי, עכשיו בואו נחזור לבושיו, שמפר את יואל ג' ומפר פסוקים אחרים. מה קרה לו? ב-30 באוקטובר 1991. הנשיא בוש במדריד, ספרד, מתחיל באופן רשמי את מה שאנחנו מכנים היום תהליך השלום במדריד. וגולת הכותרת של זה היא חלוקת ארץ ישראל. הוא נותן את הנאום לעשות את זה. בזמן שהוא נואם את זה, לא יום לפני ולא יום אחרי, ולא בשבוע לפני ושבוע אחרי, באותו היום שהוא נתן את הנאום במדריד. שערה מוזרה נוצרה בצפון האוקיינוס האטלנטי. ומוזרה, אני מתכוון סופת הוריקן. מתי פעם אחרונה שמעת על הוריקן? ב-30 באוקטובר שנוצר לחובה של נובה סקוטשיה. הוא בא מהצד הלא נכון, זה נקרא סערת מדרר. בדרך כלל דפוסי מזג האוויר ממערב למזרח ומדרום לצפון. הסערה הזאת הלכה ממזרח למערב ומצפון לדרום. זה קורה בחיים שלי, זה הזמן היחיד שאי פעם שמעתי על זה. ועל פי החזאים זה קורה פעם ב-200-300 שנה. ומה שזה עשה... זה גרף בחוף המזרחי של ארצות הברית, והוא שלח את הגלים הענקיים, ולנשיא בוש יש בית בקני בונגפורט, מיין, על החוף, וזה צוואר קרקע שבולט באוקיינוס האטלנטי, בזמן שהוא נתן את הנאום. הסערה שנודע בשם הסערה מושלמת, זה הספר הנמכר ביותר, וזה נקרא סערה מושלמת, כי יש את כל המשתנים הללו שצריכים לקרות כדי שמשהו יקרה שפשוט לא יכול לקרות. וזו הסיבה שהם אמרו, הם עשו סרט וספר הסערה המושלמת. תמשיך. אז באותו היום, ואני מדגיש את זה, באותו היום, הסערה המושלמת נשלחה עם גלים בגובה 10 מטר נגד ביתו והרסה אותו. כשהוא חזר ממדריד ספרד, הוא היה צריך ללכת לקני בונגפורט. הוא בילה יומיים בפיקוח על הבנייה. כן, אבל יש אנשים שצופים בנו עכשיו ואומרים, צירוף מקרים אדיר. מה היית אומר להם? זה לגיטימי, אבל הייתי אומר, כפי שתיעדתי, יש לי יותר מ-100 עכשיו
האסונות הגרועים ביותר שפגעו באמריקה. אז הייתי אומר לאדם הזה, אם אני יכול להראות לך 10 מתוך 10 האירועים הגדולים שקרו באותו יום, היית מאמין? האדם אומר שלא. אם הייתי מראה לך 20 האירועים הגדולים ביותר באותו יום, אני יכול להראות לך 30, 40, 50, 100? במילים אחרות, אתה הראית לי את האתר של הסוכנות החירום הפדרלית, בו כל אחד יכול לראות, והעשר אסונות הטבע הגדולים ביותר שהקו את אמריקה, 10 האסונות הכלכליים הגדולים שהקו את אמריקה בתוך כמה זמן מהאסון, לעשיית משהו שלילי עם ישראל והאסון. כמה זמן לקח וכמה היו קשרים לעשיית משהו נגד ישראל. ובכן, בדרך כלל זה באותו היום או בתוך 24 שעות לאחר מכן. זה בדרך כלל אירוע באותו היום והכותרות. כמה מהעשר הגדולים? 9 מתוך העשר הגדולים. אם כבר מדברים על חלוקת הארץ, יש לך דבר מאוד מעניין. זו הייתה ועידת השלום במדריד. ואז יש משהו שנשמע דומה. קרע מדריד. תסביר. זה מאוד ייחודי. זאת ועידת השלום במדריד. לחלק את ארץ ישראל. ממש באמצע של ארצות הברית. בערך ממפיס לתוך מיזורי, ולאחר מכן הוא מתפצל. זהו קרע ניו מדריד. זה אותו היות. והוא רץ בדיוק באמצע של ארצות הברית. והרעידות האדמה הגדולות ביותר שאי פעם הכו את ארצות הברית בשנת 1811 ו-12 היו בקרע מדריד החדש. וזה ממש שלח את נהר המסיסיפי לאחור. אם זה היה קורה היום, סיד, זה היה ממש באמצע. זה יחתוך את ארצות הברית בדיוק באמצע וגשרים היו קורסים. וקווי חשמל היו קורסים, גז קורסים. זה היה ממש ממפיס לסנט לואיס מעל הסינסינטי. זה היה הרסני לארצות הברית. האם זה יכול להיות שאלוהים אומר, אתם מחלקים את האדמה שלי, ארצות הברית, ואני אחלק את הארץ שלכם? אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר חוזרים. אנחנו כבר חוזרים לזה, אנטיבי. צופים רבים מדווחים על עדויות על ניסים, אותות ומופתים וריפוי כתוצאה מצפייה בתוכנית זה אל-טיווי. אני בת 14, היום צפיתי בזה אל-טיווי בנושא מלאכים, והתחושה של חמימות עפפה אותי, זה גרם לי לבכות. אלוהים ריפא אותי מסרטן שלא ניתן לנתח בדרגה 4. זו ברכה אמיתית שאפשר לראות את זה אל-טיווי מדי שבוע. אם אתם התרגשתם מצפייה בזה אל-טיווי, חלקו את עדותיכם בסדרות.org קו נטוי פרייז. עכשיו אנחנו חוזרים לזה אל-טיווי. שלום, סיד רות כאן עם ג'ון מקטרנן. אתם לא יודעים את זה, היו לנו תקלות גדולות בציוד שלנו רק לפני שעשינו את הקטע הזה, בגלל שמישהו לא רצה שתשמעו את זה, אבל מישהו רוצה שתשמעו את זה, והוא גדול יותר מזה שלא רוצה שתשמעו את זה, בסדר? אז, ספר עובדיה, מלא במה שעומד לקרות על כדור הארץ. ג'ון, תן לי תקציר של עובדיה. ספר רב עוצמה סיד, וזה על קרב העתיק בין ביתו של עשיו, שהיום יהיו הפלסטינים, והעם היהודי, וזה מתעד את מה שקרה בהיסטוריה. אז יש פסוק בעובדיה א' 15 שאומר, כי קרוב יום אדוני אל כל הגויים. זה מביא את עובדיה בדיוק להיום. יום אדוני הוא פרק זמן סביב ביאתו השנייה של משיח ישוע, וכאשר אלוהים ישפוט את העמים, ולפי עובדיה זה אומר שהם הולכים לשפוט את העמים על מה שהם עשו לישראל, איך הם נגעו לישראל. ספר נפלא. אתם יודעים את המשפט שקופץ לי לראש בעובדיה, זה עובדיה א' 15. כפי שאתה עשית להם, כלומר ישראל, כפי שאתה עשית לישראל, אעשה לך. אני מתכוון, אתם לא יכולים לקבל שום דבר יותר חזק מזה, אבל עובדיה בעצם מראה את האיחוד של, אני מאמין שזה מזמור פי ג' תסביר את זה. עובדיה ותהילים פי ג' קשורים יחד, ועובדיה הוא המרכזי, וכשאתה מבין את עובדיה, הכל משתלב יחד. עובדיה מדבר על מלחמת חורמה בין בית יעקב וביתו של עשיו, ואף אחד מביתו של עשיו יישאר, הוא יושמד לחלוטין. וזה מה שקורה עכשיו. אנחנו ממש רואים במזרח התיכון התחלה של מלחמת החורמה הזאת. עכשיו, מה קורה במצרים כפי שאתה רואה את זה?
מצרים הופכת, לא הופכת, היא הפכה להיות. האחים המוסלמים נמצאים כעת בשלטון של מצרים. הם שולטים בכל דבר, הנשיא, הצבא, הפרלמנט, והאחים המוסלמים הם כמו חמאס, והם נשבעו להשמיד את ישראל. טוב, אתם יודעים מה כל כך מדהים בעיניי? זה שכאשר מורסי הפך לנשיא, הוא עם האחים המוסלמים, ואני יכול להוסיף שהם אורחים מבורכים בבית הלבן שלנו. אני רוצה שתסתכלו על המנהיג הרוחני של מורסי, והוא למעשה ברקע. בואו נסתכל על הסרטון הזה כאן. كل عشاق الشهادة هم حماس ونقولها من هنا من المحلة من قلب الدلتا من قلب مصر وليسمع العالم جميعا ولن نوري ولن نواري ولن نداهن نعم هدفنا القدس سنصلي في القدس او ننال الشهادة على اعتاب القدس الله على القدس رايحين شهداء بالملايين אתה יודע, זה מדהים בעיניי, ג'ון. יצא לך לקרוא את אותו מאמר שאני קראתי, שהם למעשה את האנשים שלא מסכימים עם האחים המוסלמים במצרים, הם עושים צליבות, צליבות אמיתיות. כן, אני בהחלט קראתי אותו, וזו עלייתו של האסלאם של מוחמד. זוהי הדרך שזה היה תחת מוחמד. אבל שים לב, ליעד. היעד המטרה הוא זה של ירושלים. הם בעצם אמרו בסרטון הזה המלא שהם יוצרים חליפות שהוא האיחוד האסלאמי, ושקהיר לא הולכת להיות הבירה, אלא ירושלים הולכת להיות הבירה, או שהם ימותו כשהידים. אז מה שמגיע על פי עובדיה הוא מלחמת החורמה הזאת, ועובדיה אז אומר לנו שמה שיקרה אחרי המלחמה הזאת. תגיד לי רק בקצרה, איזה מדינות הולכות להרס בקרוב על פי עובדיה? על פי עובדיה, לבנון, ירדן, מצרים, סוריה ואולי סעודיה. יש דברים שהם לא ברורים סיד. אבל המדינות האלה בהחלט, ועיראק, שהיא בבל העתיקה, הולכת להיות מעורבת. אבל זה אומר בעצם שהגבולות של ישראל ירחיבו. נכון סיד, מה הולך לקרות? ישראל הולכת לנוע דרומה למצרים, על פי עובדיה. ישראל הולכת לעבור מזרחה, לירדן. ישראל הולכת לנוע צפונה, ללבנון. וזה מעניין. בספר זה אומר לך את המיקום המדויק. כמה צפונה הם מתכוונים ללכת, וישראל תנוע צפונה לסוריה, וכל המועזים הפלסטינים היום, כמו עזה, ומה שנקרא הגדה המערבית, שהוא שומרון בתנך, ייעלמו, וישראל תהיה מאוחדת. האם אתם יודעים למה אני מאמין? אני מאמין שאם אמריקה תעשה את הטעות הגורלית הזאת, המדינה הגדולה ביותר בעולם כבר לא תהיה המדינה הגדולה ביותר בעולם. אבל זה לא חייב לקרות. לא לכם ולא לבית שלכם. כי אלוהים אומר, לא אני, לא ג'ון מקטיינן. אלוהים אומר, בבראשית י"ב 3, אני אלוהים, אברך את מי שמברך את העם היהודי, ואני אלוהים, יקלל את מי שמקלל אותם. וזאת היא ברית עם האל הכל יכול. ואני מאמין שאתם יכולים לרשת את כל הברכות של אלוהים על הבית שלכם, כמו שאתם הולכים בברכות של אלוהים. עליכם להיות ברכה לעם היהודי ומדינת ישראל. הברכה הכי טובה, ספרו לאדם היהודי על ישוע. תעשו את זה מיד. President George Herbert Walker Bush announces America. הנשיא ג'ורג' בוש האב מכריז על תמיכתו בחלוקת ארץ ישראל בוועידת השלום במדריד. במיידית, הסערה המושלמת מביאה הרס לחוף המזרחי של ארצות הברית והורסת את ביתו של הנשיא בקניבורג פורט מיין. הנשיא קלינטון לוחץ על מסירת שטחים תמורת שלום. תוך ימים נחשף הרומן שלו שגורם לפרישתו. הנשיא ג'ורג' בוש לוחץ על ישראל לתת שטחים תמורת שלום. התוצאה, הם 11 לספטמבר וקטרינה. שר החוץ היפני תומך בהכרתו של העם הפלסטינים בירתו בירושלים. התוצאה, צונאמי במימדי ענק שמכה ביפן והורס את תחנת האטום שלה. מיד נשוב עם זה על טבעי.
מותק, זה פה. הערכה ללימוד על טבעי סוף סוף כאן. בשבוע הבא, וזה על טבעי. לסיד רוס ניתנה התגלות של העתיד של אמריקה, ועכשיו אתם יכולים להיות חלק מההתעוררות הגדולה ביותר בהיסטוריה. תשמעו את ההודעה הזאת ישר מהלב של אלוהים.